ערב טוב לכל צופי ערוץ הספורט, ברוכים הבאים לליגה הלאומית. המחזור השלישי מביא אותנו כאן הערב לאצטדיון המושבה, רגע לפני שהסוף השבוע מתחיל. אנחנו עם הפועל פתח תקווה מול א' ס' אשדוד, אגודת ספורט אשדוד, או כפי שאנחנו קוראים לה בליגה הזאת, אדומים אשדוד. ביטון. רוטשטיין עכשיו, מצטרף מהאגף השמאלי. יש הרבה מאוד שחקנים בלבן, זה מסוכן. ביתר הזאת הולכת לידיים של עומר כץ. סיון של בנצי מושל. גושה. כדור טוב עכשיו לעברו של רבינוביץ', יש לו מספיק מרחק, מספיק שטח. עובר אחד רבינוביץ', הולך על ביתה. כדור רחוק מאוד מהשאר. עוד ניסיון של לזמי יכול לשחרר ביתה, זה מה שהוא עושה. ניסיון יפה מאוד של אריאל לזמי. סוף כל סוף מצב מסוכן לעבר אחד משני השערים. בינתיים כדור חופשי לזכותה של אדומים אשדוד, משהו כמו 25 מטרים מהשער של עומר כץ. לישי ביטון ייקח את הכדור הזה עבור אדומים אשדוד. ביטון עם הביתה, ביטון! עומר כץ לוקח את הכדור, יופי של ביתה של לישי ביטון. הדר עוואט, יש לו מספיק שטח לדחוף את הכדור קדימה עכשיו. ביטון, אין מספיק שחקנים בחלק הקדמי בתוך הרחבה של אדומים אשדוד. בנצי מושל הולך ימינה לגיסין, יחפש את רגל שמאל החזקה שלו, נועם גיסין. לא ראה הבחור הזה, מעביר את הרוחב, זה יכול להיות 1-0! זה 1-0 גדול! זה 1-0 גדול של אדומים אשדוד עם נירן רוטשטיין! התקפה פשוט ללקק את האצבעות, תראו את גיסין, מעביר את הרוחב, ביטון, הריקלמה של אשדוד עם העקב, מוצא שמה את רוטשטיין. זה יכול להיות מעניין, פריצה יפה שמה של לידור נקשרי, אבל הוא מאבד את הכדור. יש שם נבדל. וואה, כרטיס אדום, כרטיס אדום לחובתו של המחליף אחמד מילד. חוסר אחריות מצד השחקן הזה, וראינו את רוני עוואט כועס מאוד. והנה מגיעה שריקת הסיום, גבירותיי ורבותיי, אגודת ספורט אשדוד, הלוי אדומים אשדוד, מנצחת כאן 1-0 את הפועל פתח תקווה, ורושמת את ניצחון הבכורה שלה בהיסטוריה בליגה הלאומית.